יבוא מס דף פי. אנחנו מתחילים 10 שורות מלמעלה. רב לזר אומר לו איקי. היינו במשנה שרב לזר סובר שסריס חמה, כיוון שיש לו רפואה, חולט. אבל סריס אדם, זה אדם שהוא לא היה סריס מלידה, למרות שהייתה לו שעת הכושר, לא חולט. ורמינו, בן 20 שנה ולא הביא שתי שערות. יביאו ראיה שהוא בן 20, והוא הסריס, כשהוא יביא סימני סריס, אז לא חולץ ולא מייבא. בת 20 ולא הביאה שתי שערות, יביאו ראיה שהיא בת 20, והיא העילונית, אם יש לה סימני העילונית, לא חולצת ולא מתייבמת. דברי בית הלל. אבל אם היא לא הביאה סימני העילונית, והוא לא הביא סימני סריס, ממתינים עד שיעברו רוב שנותיו, כי אחרת מחזיקים אותו בקטן. ובית הלל אומרים זה וזה בני 18. רבי אליעזר אומר, הזכר כדברי בית הלל בגיל 20, ונקבה כדברי בית שמא בגיל 18, מפני שהאישה ממהרת לבוא לפני האיש. אז הנה מפורש, אתה רואה שרבי אליעזר אומר, שהסריס הזה, שבעצם לא חולץ, והוא סריס חמה, האיש הזה שנהיה סריס מאוחר ולא מלידה, לא חולץ, זה דברי רבי אליעזר. ובמשנה שלנו רבי אליעזר אמר שסריס חמה כן חולץ, כי יש לו רפואה. אומר רמי בר דיקולי אמר שמואל, חזר בו רבי אליעזר. מאחת הממרות הוא חזר בו. מאיבא אלו ומאי הדרבי. מהמשנה שלנו, שסריס חמה חולץ, או מהברייתא שסריס חמה לא חולץ. תושמע לתניא ברייתא שלישית שהיא תכריע. רבי אליעזר אומר, סריס חמה חולץ. כמו המשנה שלנו. וחולצים לאשתו שכן במינר מתרפים באלכסנדריה של מצרים. אז זה שתיים נגד אחד. סימן שזה אחר חזרה. עוד פירוש אומר רשי, בזה שהוא מביא את הסיפור מאלכסנדריה, משמע שזה יותר מאוחר. כשהוא שמע שמאלכסנדריה מרפים, אז הוא אמר חולץ. רבי אלעזר המורה, הוא בא ואומר, לעולם לא אדרבה. חיתנן היי לעונשין. מה שרבי אליעזר אמר שם בסוף, זכר כבסילה נקבה כבשמי, לא לעניין חליצה ואיבום, אלא לעניין אם הוא קטן או לא. שזה לא משנה אם הוא סריס חמה או סריס אדם. אומרת האמרית, מרחה על חלב, מגיל 12, זה הולך על, על ילדה, שבגיל 12 היא כבר נערה. ויום אחד, עד בן 18, כרב לזר בדעס בשמי, שזה הגבול. ונולדו בו סימני סריס. כן, למרות שזה לשון זכר, מדברים פה על דף כאן לקבע. ולאחר מכן הביא שתי שערות. רב אמר, זאת אומרת ככה, מכאן ולהבא, אם יש שתי שערות, הוא כבר בוגר, אין ויכוח. כל הדיון, מה היה בשנים מ-12 עד 18? רב אמר, מתברר שנעשה סריס למפרע. שהוא היה גדול, רק הוא היה סריס, לכן לא היה לו סימני שערות. שמואל אמר, קטן היה באותה שעה. לא מחזיקים אותו לגדול. מה תקיף לרב יוסף? לפי שיטתו של רב, העילונית לרמר יהיה לה כנס. רמר הוא סובר במסכת כתובות, שהעילונית אין לה כנס. למה אין לה כנס? הרי הדוגמה שלנו תגיד, שמגיל 12 עד גיל 18 היא כבר הייתה, בו, כבר הייתה גדולה, כבר לא הייתה קטנה. אז מגיע לכנס? אמר לו, אביי, אתה יודע מה הסברה של רב מאיר? כי העילונית מקטנותה יצתה לבגר, ובוגרת אין לכנס. לכן, למרות שהיא כבר גדולה, אבל היא לא נערה, היא כבר בוגרת. בוגרת, אין לכנס. אמר לו, אז רבי יוסף אמר לאביי, תירוץ נפלא, כל אני מי למעל איתי, תאמרו משמוי. תגיד כאלה דברים טובים בשמי, דתניה. אין הסריס נידון כבן סורר ומורה, לפי שאין בן סורר ומורה נידון, אלא בחתימת זקן התחתון. ואין העילונית נידונת כנערה מאורסה, שמקטנותה יצאה לבגר. אמר רבא בו, סימני סריס והעילונית הוא בן 8, אין עושים בהם מעשה, לא מחזיקים ומחליטים שהם גדולים, עד שיהיו בני בן 20. עכשיו, מה זה בן 8? תינוק שנולד אחרי 8 חודשי הריון. לא מחזיקים שהוא בן כיום הוא עד גיל 20 שנה. הוא בן 8 מכוחי.
ואותניה, בן שמונה הרי הוא כאבן ואסור לטלטלו, אבל אמו שוכה עליו ומניקתו מפני הסכנה, מה שכאן אומר, סכנת הבן והאימא, שלא יהיה לה יותר מדי חלב. עונה הגמרא אחר מעסקינן, כשגמרו סימניו. מה זה גמרו סימניו דתניה? איזה הוא בן שמונה, שהוא לא בן קיימה, כל שלא קלו לו חודשיו. לא גמרו התשעה חודשים. רבי אומר, סימנים מוכיחים עליו. שערו וציפורניו שלא גמרו. טעם, עד לא גמרו. הגמרו, אם הוא נולד עם סימנים גמורים, מה אומרים? אמרים לנהי בר שבע הוא, הוא של הריון של שבעה חודשים, והוא כבר נגמר, והוא מוכן, והשתרו יהודה השתאי ברחם אמו ויצא רק בחודש השמיני. טוב, שואלת הגמרא, אם אתה אומר פה שלפי רבי תינוק משתאה, הדעבד רובת ויספוה עובדה, באישה שהלך בעלה למדינת הים, והשתאי התריס היה אחרי שעתם, היה סיפור. יהודי אחד הגיע אחרי שנה שלמה שלא היה בבית, ואשתו יולדת. אז תמיה גדולה, לכאורה זה לא ממנו. אז רובת ויספוה התיר את העובר. למה? אז מה אתה רוצה להגיד? כמן כרבי דאמר משתהה? עונה הגמרא, זה לא רק רבי, יש עוד תנא. כיוון דהי כרבון שמעון מגמליאל דאמר משתהי כרבי מהווה. איפה רבון גמליאל? רב שמעון מגמליאל אומר, איזה דתניא. רב שמעון מגמליאל אומר, כל ששהה 30 יום באדם, אינו נפל. כל תינוק שחי 30 יום, אנחנו כבר מבררים שהוא לא נפל, ואנחנו אומרים שנגמרו לו חודשי העיבור, והוא ישתהה עוד חודש ברחם אמו. תונו רבונון, איזה הוא סריס חמה? כלשהו בן 20 ולא הביא שתי שערות. ואפילו הביא לאחר מכאן, הרי הוא כסריס לכל דבריו. ואילו אין סימניו, כל שאין לו זקן, ושערו לקוי, רש"י אומר מה זה לקוי? רך. ובשרו מחליק כמו בשר אישה. רב שמעון מגמליאל אומר משום רבי יהודה בן יאיר, כל שאין מימיו, עמי רגליים מעלים רתיחות. ויש אומרים כל המטיל מים ואין עושה כיפה. ויש אומרים כל ששכבת זרות דוחה. מה זה דוחה? רש"י אומר שזה צלול כמים ולא קשור. ויש אומרים כל שאין מימי רגליו מחמיצים. אחרים אומרים כל שרוחז ממות הגשמים ואין בשרו מעלה הבל. רב שמעון בן אלעזר אומר כל שקולו לקוי. ואין ניכר בין איש לאישה. עשרה סימנים יש לנו כאן. ואיזו יעילונית, כל שהיא בת 20 ולא הביאה שתי שערות. ואפילו הביאה לאחר מכן הרי כעילונית לכל דבריה. ואילו אין סימניה. כל שאין לה דדים, הוא מתקשה בשעת תשמיש, קשה לה תשמיש. רב נשים המגמלי לא אומר כל שאין לה שיפולי מאיים כנשים. מה זה אומר? רש"י כמין כף למעלה מאותו מקום. רב שמעון בן אלעזר אומר כל שקולה עבה ואינה ניכרת בין אישה לאיש. חמישה סימנים. איתמר סימני סריס. רב הונא אומר עד שיהיו כולם אז הוא ודאי סריס. רב יוחנן אמר אפילו באחד מהם. איך להביא שתי שערות כולם ולא פליגי ועד שיהיו כולם? כי פליגי בשלו הביא. אז האם מספיק סימן אחד או כולם? אלו עוד אמר לו רבי ברבו אל רבונו, היינו בי ברב נחמן, תבדקו ברב נחמן, היא בשרו מעלה הבל, אם כן הייתי בלי ברטה, ניתן לו את הבת שלי, כמן כרבונה, שברגע שבסימן אחד הוא לא סריס, אז כבר ודאי שהוא לא סריס, כי צריך שיהיה כולון? לא. רב נחמן, שיחה דיקנה אבי עלי, כבר היה לו סימנים כאלה, קצת זקן גדל לו. אז מילא ברגע שיש סימן אחד, כבר אפשר לסמוך שהוא לא סריס. הסריס לא חולץ ולא מייבם, וכן האילונית. קטן, הסריס, דו מדי אילונית. מה האילונית בידי שמיים? הסריס בידי שמיים? הסתמה של המשנה זה כמו רבי עקיבא, דאמר, דווקא סריס דאמר בידי אדם, אין, כן חולץ, בידי שמיים, לא חולץ. הסריס שחלץ לי ומתו לא פסלה. אומרת הגמרא, תימא, דבעלה הוא, שאז זה אחוי, זה איש אסך. שלא יבוא מוקוי מצווה. אבל אם מישהו אחר יבוא עליה, לא פסל אותה. למת ותוף תדרה ומונה. שהוא אמר, שומרת יבם שזינתה, עם סתם אדם, וזה איסור לה, פסלוה. פסולה ליבומו.
עונה הגמרא לו, אל תדייק. הוא הדין אפילו לאחר, האלה לתנא רישא בדידי, תנא לאמר סיפא בדידי. וכן האלונית שחלצו לאחים, אם הם בעלו אותה, פסלו אותה. פסלו אותה לכהונות. האם בני בעלוה? הלא בעלוה לא. המשנה שלנו כמאן דלא כרב יהודה, כי אם זה כמו התנא רב יהודה, הרי אמר האלונית סתם. זוהי נוי כמה שאי אפשר להללת ממנה ילדים. עד כאן דף פרק.